ישראל יהיה אות בספר התורה. אז מה שאנחנו זוכים פה לכתוב ביחד עם החיילים, שכל אחד ואחד כותב את האות שלו בספר התורה בפועל ממש, ועל ידי זה אנחנו מתחברים לסגולה הנפלאה של הרבי מלובביץ', ועל ידי זה בעזרת השם הרבי ערב לנו שיהיה בעזרת השם ניצחון גדול לעם ישראל, אמן! משיח, משיח, משיח!